מה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חזק וברוך. הלכות תשובה, פרק ג', הלכה ו'. אומר הרמב״ם, ואלו הן שאין להם חלק לעולם הבא, אלא נחרטים ועובדים, ונידונים על גודל רשעם וחטאתם לעולם ולעולמי עולמים. כלומר, היסוד של כרת, יש בזה מחלוקת בין רבותינו הראשונים, מה האיסור או מה העונש בכרת, והרמב״ם הוא סובר שכרת פירושו של דבר שזה נשמה שהיא נחרטת מהיכולת שלה להגיע לתיקון יום אחד, בשונה מכל אדם שגם אם הוא נאלץ לעבור גיהנום וכן על זה הדרך, אבל בסופו של דבר יש תיקון לנשמתו. כרת לא פירושו של דבר שהנשמה נחרטת, לא מתקיימת, כי אי אפשר להחריט דבר רוחני, אלא שהיא כל הזמן, כל הזמן, לעולם ולעולמי העולמים נידונת. הדין שלה לא נגמר, העונש לא נגמר. מי הם אלה אותם אנשים שאין להם חלק לעולם הבא? המינים והאפיקורסים והכופרים בתורה והכופרים בתחיית המתים ובביאת הגואל. יש הבדל בין מין ואפיקורוס ובין כופר בתורה, כי יש אנשים שהם מינים, שהם אתאיסטים, לא מאמינים בשום דבר. יש כאלה שהם מאמינים, אבל לא בבורא עולם, מאמינים בכוחות אחרים. ויש אנשים שמאמינים שיש בורא, אבל כופרים בתורה. יש כל מיני סוגים, נפרט את כולם, ברוך השם. לא שם חלקנו, קיים וגואלנו ככל עמונם. כופרים בתחיית המתים ובביאת הגואל. גם אם אדם כופר בביאת הגואל, יש אנשים, עוונות הרבים, אפילו שהם קוראים לעצמם מאמינים, לא מדבר חלילה על אנשים שלנו, אבל כמו הרפורמים או כל מיני כאלה, שאפילו אני שומע דברים כאלה, אפילו אצל אנשים שהם לא קוראים לעצמם רפורמים, שהם ביאת הגואל, אבוא משיח, כולם מתחילים לעלות כל מיני השערות כאלה, גם הם בבחינת אנשים שאין להם חלק לעולם הבא. המורדים ומחטיאי הרבים, אדם שהוא יודע ריבונו מכוון למרוד בו, כמו שכתוב על נמרוד, רשע, יש הכל לא רוצה. ומחטיאי הרבים והפורשים מדרכי ציבור והעושה עבירות ביד רמה בפרהסיה כיהויקים. גם אדם שעושה עבירות בפרהסיה, והמוסרים, אדם שהוא מלשין לשלטון גוי, ומטילי אימה על הציבור שלא לשם שמיים, ושופכי דמים. עד כאן הכל חמור אבל רחוק. הוא בעלי לשון הרע, אדם שלא עלינו מדבר לשון הרע, תראו לאיזה קטגוריה הוא נכנס. שמעת? אדם חושב, לשון הרע, דיברתי, נגיד בסליחות עוד יום ויגמר העניין. תראו באיזה דרגה חמורה שם הרמב״ם את בעלי לשון הרע. טוב, לא מדובר פה כמובן על לשון הרע שסתם אדם דיבר על חברו, אלא מדובר כמו דואג ואחיתופל, שזה לשון הרע שיסודו הוא ממש לאבד אדם. אבל על כל פנים צריך לראות שלשון הרע זה חמור מאוד. אפילו שהם היו גם דואג וגם אחיתופל, הדואג האדומי, הגמרא אומרת שהיה אביר הרועים אשר לשאול המלך היה ראש הסנהדרין. ככה הגמרא מסבירה, מה זה אביר הרועים? לא שהיה רועה כבשים, אלא היה ראש הסנהדרין. ואנשי דמים ומרמה לא יחצו מהם, דוד המלך כותב עליו בתהילים. יורדים לגיהנום ואינם עולים. למה? כי קינה בו, והוציא דיבתו רעה, דבר עליו לשון רעה כל היום. זה בן מואבית, זה פסול מלבוא בקהל, לפעמים יש אדם שיש לו קנאה נגד מישהו, או שנאה למישהו, או לא יודע מה, יכול להעביר אותו על דעתו, צריך להיזהר. והמושך עורלתו, מושך עורלתו פירושו של דבר אדם שהוא נימול, ואחרי זה הוא מושך את העורלה כלפי מעלה כל הזמן, להחזיר אותה כדי שהוא ייראה כאילו אינו נימול. גם זה הוא נקרא שהוא מפר את הברית שלו עם בורא עולם, הוא נכלל בתוך כל אלה שאין להם חלק לעולם הבא, אלא כאמור נשמתם נחרטת. אבל צריך לדעת שגם הדברים האלה, בשונה ממיתת בדין או ממלכות, לקראת מועילה התשובה. זאת אומרת, אם אדם חזר בתשובה, לא משנה איפה הוא נמצא, באיזה קטגוריה, בקטגוריה הכי גרועה. אם הוא חוזר בתשובה שלמה, מחפר על הכל, כל זמן שהוא בחיים. מת, חלס, נגמר. אבל כל זמן שהוא בחיים, הוא יכול לחזור בתשובה, לתקן את הכל, ויהיה חלקו ככל ישראל שיש להם חלק לעולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רביך עלייה מן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לבחר בעליהם תורה מצוות שנאמר, לא יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה.